שוב אני בדרך לאילת, עצרתי במצפה, עוד איזה? ואין יעלים. אין יעלים. איך קוראים להם? יעלים, כן. יעלים. בשיר זה יעלים. גדול. מה, אתה יכול להגיד לי איך לשיר? אני לא אומר לך. אתה האמן פה, אתה האמן. אתה מבין? יעלים, עלים, יעלים. חדש. יוסי יושב לי ביני, שוב אני יורד לאילת, יורד. בסדר, עזוב את הוידאו, שים תמונה.